יש בכל אדם, וגם בי עצמי, נקודה אחת טובה, שהיא הלב. הייתי איזה צ'ופצ'יק קטן שטוב שעשיתי. נו, אז זה מגיע מחיאות כפיים על הדבר הזה. זה אחת הבעיות הכי גדולות בדור שלנו. דור גרנדיוזי. אין כבר עניין של אני הולך להקים חברה קטנה בשביל לעשות איזה משהו קטן. אני כבר רוצה, איך אני מוכר את זה? או איך האהבה שהיא תראה כמו בהוליווד? הלכתי לתפילת שחרית, איזה מחיאות כפיים כל יום. אוקיי, נו. ואז מה? נו. ואז מה יקרה? איפה אני ואיפה? במקום לבנות עוד טיפה טוב ועוד טיפה טוב, ולהגיע, וככה רבי נחמן אומר, ויגיע למה שהוא רוצה להגיע, הוא אומר, אתם יכולים להיות צדיקים כמוני ממש. עוד טוב ועוד טוב, אפשר להגיע למקומות שאנחנו לא הולכים לדמיין. אנחנו הולכים ישר, איך אני מגיע למקסימום, ואם אני לא מגיע, אני לא משחק, שוברים את הכלים ולא משחקים. באמת, ממש שוברים את הכלים. ואתה רואה את זה בזוגיות. מה יקרה? אז אני קצת עוד אמצא עוד טיפה טוב באשתי. מה, זה ישנה את הכל? כן. כי אם לא תעשה את זה, האפשרות השנייה היא שבירה. טרן פגשתי לפני שנה באומן. היינו מיטה ליד מיטה, ואם היה בן אדם ששאלתי אותו שאלות וקיבלתי תשובות, זה היה רן. אז לכן אמרתי כן, למרות שאני לא יודע מה יקרה פה. זהו, אז סוד הנקודה הטובה, זה הספר שרן כתב, ואני אמרתי שאם אני, אם היו עומדים לי ככה על הדוכן בחנות, שני הספרים האלה, גם התגלות וגם סוד הנקודה הטובה, אני הייתי לוקח את התגלות בטוח, את סוד הנקודה הטובה, ממש לא. בטוח לא. ממש לא. כי זה נשמע לי, ואני אומר לך את זה דוגרי, אמרתי לך, זה נשמע לי כאילו משהו שהוא באמת, כאילו איזה נקודה טובה יש בכלל, אתה יודע, אתה מסתכל החוצה, בוא נגיד, כמעט אין דבר טוב, כן? העולם הזה מלא ברע, בשלילי, וזה נראה לי נאיבי. כן, איזה נקודה טובה יש, באמת. התגלות, סבבה, קראתי זה תוך יומיים, אני חושב. אתה, את זה לא הצלחתי לקרוא, לא הצלחתי לקרוא. כן? פשוט התקעתי, אמרתי, איזה למה, נקודה מה, טובה. מה תקע אותך? לא יודע, אמרתי, לא התחברתי לטוב, איזה טוב יש פה. איזה טוב יש. איזה יש. אז תגיד לי אתה. טוב. אז ערב טוב. ערב טוב. נקודה טובה. קודם כל אני שמח שבאת. תודה. על ההחלפה המהירה. לי גם זה היה בהפתעה גמורה. פתאום צבי התקשר ואמר לי, תשמע, זה חמאס, זה לא פשוט מה שקורה היום. ואז דיברתי עם ערן, אמרתי, טוב, צריך למצוא מחליף מהיר. חשבתי עליך. אמרתי, מעניין מה יקרה, איך זה, לאן זה ילך. אז תודה שבאת. בבקשה. ובאמת, נדבר קצת על הסוד הנקודה הטובה, והתגובה של מה שאמרת, מה איזה טוב כבר יש, זה אחת הסיבות שרציתי לכתוב את הספר. ורציתי לכתוב את הספר בכוונה, מתוך מקום שלא מתעלם מהשאלה הזאתי. זאת אומרת, לא מקום כזה של סטיקר שאומר, טוב, תחשוב טוב, יהיה טוב, ואל תשאל אותי שאלות. או מקום שאומר, לא יודע, תסתכל על הטוב, וזהו. ואיפה התהליך, ואיפה הלא טוב, איפה מה שאני פוגש בחיים שלי. אז היה חשוב לי לכתוב את הספר דווקא בצורה שנוגעת במקומות האלה, שנוגעת במקומות שאומרים, באדם מסתכל והוא הרבה לא טוב. ובאמת, באזמרה, שהיא התורה, התורה ריש פי בית, שבה רבי נחמן דיבר על הטוב, על הנקודה הטובה, שאני מביא אותה בסוף הספר, אז כשרבי נחמן מדבר, למשל על עצמו, כשבאדם מסתכל על עצמו, אז הוא אומר, ואפילו כשמתחיל להסתכל בעצמו, ורואה שאין בו שום טוב. עכשיו, זה דבר שבדרך כלל אנשים מדלגים עליו. מה זה הזמרה? תראה את הטוב, תתחזק בטוב. אבל איפה המשפט הזה? שבן אדם מסתכל בעצמו ורואה שאין בו שום טוב. או בתחילת התורה, הזמרה, רבנו מדבר על הזמרה ואומר, אפילו מישהו רשע גמור,
צריך לחפש ולמצוא בו איזה מה טוב. זאת אומרת, שאנחנו רואים שרבי נחמן הוא לא מתעלם מהמציאות, ממה שאנחנו קוראים לו המציאות, מהתפיסה שאנחנו קוראים לו המציאות. הוא לא בא ואומר, הכל זה שושנים ורודות ואין קוצים. להפך, הוא אומר, יש קוצים. ואם תסתכל בתוכך, אתה תראה את הקוצים האלה, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך. אבל תדע לך שזאת לא האמת לאמיתה. זאת האמת שאתה רואה, ויש אמת יותר עמוקה. כלומר, אתה אומר שאין רבי נחמן, או מי שהולך על פי תורתו, כן. לא חי באשליה בעצם. כלומר, הוא רואה את הרע. בדיוק. הוא רואה הרבה רע. כן, כי אם בן אדם מתעלם מהרע, ואומר, לא, הכל טוב, אבל זה טוב, טוב שטחי כזה, טוב שלא נוגע בחיים, אז זה לא חודר, זה לא נוגע בכלום. אז הוא קורא ספר, הוא גומר לקרוא אותו, ואומר, בוא נה, זה היה נחמד, באמת ככה, איזה חצי שעה חשבתי שזה היה נחמד, ואז הוא סוגר את הספר ואשתו פותח את הדלת, הוא פוגש את החיים, הילדים, אשתו, עבודה, ואז הוא אומר, טוב, מה שהיה בספר זה קשור לספר, זה... אבל איפה זה פוגש אותי בחיים? אז אם אני לא נותן מקום לתפיסה של הרע, למקום שבו אנחנו מאמינים כל כך, ורואים כל כך הרבה רע, אם אני לא נותן לזה מקום, אז זה נשאר שטחי. מצד שני, אם אני רק נותן לזה מקום, ואני מוזן כל הזמן רק מאמצעי התקשורת, ומוזן כל הזמן מהנקודות הרעות שאני רואה, אז גם לא קורה כלום. אז הכל נשאר גם רע. אז לסיכום, אם אני נותן טוב שטחי שמתעלם מהרע, בסופו של דבר למה יישא נשאר ברע. כי נגמר הספר, שמתו בצד, ואני פוגש את הקשיים שלי. ואם אני רק מתרכז בקשיים, בלי להאמין בטוב שנמצא מאחוריהם, אז אני גם נשאר עם השלילי. אז פה אני נשאר עם שלילי ופה עם שלילי. כלומר, אם אני מבין אותך נכון. כלומר, אתה אומר בעצם כך, שבעצם הליבה זה הטוב. גם אם בעצם הוא מאוד קצת, או אנחנו רואים אותו כקצת. נכון. זה... בעצם זה מה שרבי נחמן מגלה לנו, כמו שאתה קורא לזה, הליבה או הנקודה הפנימית, זה הטוב. והוא עטוף בהרבה הרבה הרבה שליליות. ואם אני מוכן לקחת נשימה ולראות שזה המצב וזה מה שאני מאמין בו, אז אני יכול להגיע גם לטוב. האמת היא שכשכתבתי את הספר, אז החלטתי לחלק אותו לארבע שערים, ארבע חלקים. השער הראשון זה על הקושי להאמין בטוב. השער השני זה לפגוש את הטוב שבתוכי, השער השלישי זה לפגוש את הטוב בסובבים אותי, והשער הרביעי לזכור ולשמור את הטוב. זאת אומרת, בהתחלה בכלל לראות שיש לנו קושי להאמין בטוב ולראות את הטוב, אחר כך לפגוש את זה בתוכנו, אחרי שאני פוגש את זה בתוכי גם איך אני רואה את זה באחר, ובסוף איך אני לא שוכח את זה. כלומר, זה מתחיל קודם כל בי לפני שאני מסתכל על האחר? אז זו שאלה שאני תכף אענה, אני רק מה שאני אגיד על השערים, כשאני התחלתי לכתוב, הייתי בטוח שעל הקושי להאמין בטוב, אני אכתוב כמה עמודים, ואז יפגוש את הכתוב בתוכי, זה יהיה הרוב אולי, או שהרוב יהיה על האחר, וזה. ואז גיליתי שחצי מהספר, זה על הקושי להאמין בטוב. זה בדור שלנו, האמונה בשלילי היא כל כך גדולה, והחסימה היא כל כך גדולה, שמצאתי את עצמי בסוף מתעסק בזה חצי מהספר. בכמה אנחנו לא מאמינים בטוב, כמה אנחנו לא מאמינים במעט טוב. מה זה מעט טוב? זה לא נחשב היום. וזה ככה, זה לקח אותי לאיזשהו מסע. הספר עצמו, גם לכתוב אותו, זה איזשהו מסע שעברתי דרך הרבה מאוד דברים. האמנת שאתה יכול לכתוב את זה? האמנת בטוב שלך? בטוב שלי. האמנתי בזה. האמת שאצלי זה הרבה פעמים אני הולך הפוך לצערי הרב. בהתחלה זה היה נראה לי מאוד פשוט. כאילו, נכתוב את זה, נוציא את זה החוצה וזהו. ואז פתאום ראיתי שזה לא זה. מה הכוונה זה לא זה? למה זה לא זה בספר? כתבתי משהו, והוא היה נחמד, אבל הוא לא הצליח להעביר את העומק של הדברים. והסיבה שכתבתי ספר, אבל לא נתתי מספיק מקום מתוכי. לא שיתפתי בקשיים בקשיים בזוגיות, בקשיים שפגשתי, כזה. זה היה מספר קצת פלקטי בהתחלה. ואז, אני מספר את זה בהקדמה, ואז היו גם רבנים שראו את הספר, אמרו, איזה יופי, תוציא את זה, זה חשוב. ואפילו שלחתי את זה להוצאת ספרים שאני עובד איתה, והם אמרו לי, יופי, בוא נעשה מזה ספר, זה נראה לנו. אני חושב שזה יהיה קונטרס בהתחלה קטן. ובאתי להוציא את זה, שלחתי את זה לאיזה חבר, והוא התקשר אליי, והוא אמר לי,
קראתי את הספר בלילה, לא את כולו, איזה 40 עמודים, אמרתי, כן, ומה אתה אומר? הוא אומר, מחריד. אמרתי, מה מחריד? חשבתי שהוא צוחק איתי אותך, אמרתי, כן, מחריד. אז הוא אומר, לא, לא, באמת, זה נורא. אמרתי, למה, מה קרה? אז הוא אומר לי, נראה כאילו שאתה בכלל לא בספר. כאילו שלא יודע, כתבת אס-אמסים מזמן שכתבת את הספר, שאתה בכלל לא מחובר, אתה בכלל לא שם. אמרתי, וואו, מה אני עושה עכשיו? הוא אומר, לא יודע, אני רק אומר לך בתור חבר, לא כדאי שתוציא את זה ככה. עכשיו, כולם כבר מחכים, ההוצאת ספרים, המאייר, מה עושים? אז הוא אמר לי, תשמע, אני מאמין, ואמרתי, וואו, מה עושים עכשיו? הוא אמר לי, אני אומר לך את זה כי אני מאמין בטוב שלך. אני רואה את הטוב שלך, אני יודע שאתה יכול לעשות הרבה הרבה יותר טוב, ובגלל זה אמרתי לך את זה. וכשהוא אמר לי, אז זה נתן לי ככה הסתכלות חדשה על הזמרה, שנתן לי כוח גם לכתוב את הספר, בעצם לשכתב אותו. שלראות את הטוב, זה לא תמיד אומר, לבוא ולהגיד, טוב, טוב, זה בסדר. אלא לראות אותו טוב, זה יכול להיות שאתה בא לבן אדם, ואתה אומר, תקשיב, אני רואה את הטוב שבך, ומה שעשית הוא לא מספיק טוב לפי איך שאתה היית יכול לעשות, ואני רוצה לעזור לך עכשיו. ואמרתי לו, אם אני מתחיל מההתחלה, אתה איתי לאורך, אתה קורא את זה עוד פעם, ואומר, אין בעיה. ואז אמרתי, טוב, מה אני אעשה עכשיו עם ההוצאת ספרים? איך אני...